שלום לכולם, שמי אורי זך, אני מוזיקאי פעיל ב-20 השנים האחרונות. עיקר ההתמקצעות שלי היא בתחום ההפקה המוזיקלית באולפן, גם המסחרי וגם באולפן הביתי. במסגרת היותי ראש מסלול הפקה מוזיקלית בבית הספר למוזיקה בקריה האקדמית אונו, אני רוצה להזמין אתכם לבוא וללמוד אצלנו את תחום ההפקה המוזיקלית בלימודים לתואר ראשון. משך הלימודים הם 4 שנים, תלמדו גם להיות מוזיקאים טובים יותר וגם להיות מפיקים מוזיקליים טובים יותר. תחום ההפקה המוזיקלית הוא תחום שבשנים האחרונות פרח ופרץ לאוויר העולם. כמעט כל מוזיקה שאנחנו צורכים היום, בין אם היא מגיעה אלינו מספוטיפיי, מיוטיוב, ממשחקי מחשב, מפרסומות, מעברונים לטלוויזיה, סרטים, כל דבר שיש בו בעצם מוזיקה, כמעט תמיד מקורו במפיק מוזיקלי שמייצר את המוזיקה הזאת, בין אם הוא עושה אותה לבד מול מחשב, או בין אם הוא משתף פעולה עם נגנים ומפיקים מוזיקליים אחרים. במסגרת המסלול שלנו אתם תלמדו מטובי המרצים, כולם, מוזיקאים פעילים עם ניסיון מוכח בשטח, תהנו מליווי אישי ופיקוח צמוד של המנחים לאורך כל המסלול, כמו גם מהאווירה הסטודנטיאלית בלימודים לתואר ראשון. אתם תלמדו על טובי התוכנות כמו Pro Tools של חברת Avid, Ableton Live, תהנו מתוספי תוכנה של חברת Native Instrument, תוספי תוכנה של חברת Waves, ממעבדת מידי משוכללת בת 15 עמדות Mac, מאולפן הקלטות מפלצתי שלא היה מבייש שום אולפן מסחרי שקיים בחוץ, לרבות המיקסר שנמצא מאחוריי של חברת SSL. אתם תלמדו קורסים חשובים כמו מידי, תכנות פלייבק, יצירת סאונדים, עבודה באולפן הביתי, סינכרוניזציה, עבודה מול תמונה, וכמובן, התנסות בפועל של הקלטות ויצירה בפועל באולפן. בנוסף לתחום ההפקה המוזיקלית שאנחנו נלמד אתכם, תלמדו גם יצירה, כתיבה והלחנה של שירים. תעבדו עם טובי כותבי הטקסטים, עם טובי המלחינים, תלמדו להלחין שיר, לייצר אותו מאפס, וכמובן גם להפיק אותו, לעבד לכלים שמשתתפים בשיר, להקליט אותו באולפן בסוף השנה הרביעית, כדי שיהיה לכם בעצם בתיק עבודות מוצר מוגמר שכולל גם הלחנה וגם הפקה. כל הדברים האלה על מנת שתוכלו לצאת מפה עם תיק עבודות אישי ולהשתלב בתעשייה. אני מזמין אתכם לבוא אלינו ולהירשם למסלול ולהצטרף לבוגרים שלנו שכבר עכשיו עובדים בתעשייה ומבינים שבעצם אפשר להתייחס למוזיקה כאל מקצוע לחיים ולא רק כתחביב. בואו, אנחנו מחכים לכם.